שלום, מה עניינים? אני צילה שנער, מטפלת זוגית ואישית, והפעם בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על המבוגר אחראי. ואני רוצה לספר לכם שביום שישי ישבתי ביום בשעה 20:00 עם המשפחה שלי לראות את מהדורת החדשות. והתארח שם שר האוצר, מר שטייניץ, וכמובן הסביר למה אנחנו צריכים לקבל לעצמנו באהבה ובכבוד רב ובשלווה את כל הגזרות הכלכליות שהן מונחתות על האזרח הקטן, כי יש את האיום האיראני. ולמה אסור לנו להתלונן? כי יש את האיום האיראני. ובעודו מדבר על האיום האיראני, הוא כמובן הביא בסוף את מכת המחץ. הוא כנראה התארגן מראש על זה שבפריים טיים הוא הולך לעקוץ חזק חזק את אהוד ברק, שר הביטחון, ודאג לרדת לרמות אישיות, והניכר עליו שום מה זה מבסוט מעצמו, כי וואלה, שר האוצר הכניס לשר הביטחון, אבל לא סתם הכניס, בענק. וכמובן כל הכתבים ישר נפלו לתוך המלכות הזאת, ובמקום להתעסק בכלכלה, התעסקו במה אמר שר האוצר על ברק. טוב, בסדר, זיבזבתי לערוץ אחר, אבל חזרתי בסוף לסוף החדשות, והתקבלה תגובה במערכת ערוץ 2 מלשכתו של ברק. ולשכת ברק מוסרים כי בתגובה למה שאומר מר שטייניץ, הם מציעים לברק, למר שטייניץ יתאפס על עצמו, והוא אדם הזוי ולא נורמלי, וירידות וכיסוכים, וכמות מכמות האגו שהייתה שם בשידור של הכיסוכים ניתן בחיי, היה להפיק חשמל אם היו מחברים עליהם טורבינות, ואולי ככה היו נפתרות סוף סוף בעיות החשמל במדינה שלנו. לא יאומן. ואני שואל את עצמי, אלה המבוגרים האחראים שאמורים לנהל פה 7 מיליון אזרחים? אם אי אפשר לסמוך עליהם בשעות שלום, איך אפשר לסמוך עליהם בשעת מלחמה? מה קורה? אלה המבוגרים האחראים שעסוקים באגו ולהכניס אחד לשני במבסוטים? ריבונו של עולם. מה זה? מתנהגים כמו ילדים קטנים. אתם יודעים מה? סליחה. גם לא מתנהגים כמו ילדים קטנים. יש לי ילדה בת 5, תאמינו לי. אני מלווה אותה כל יום לגן. הילדים בני 5 מתנהגים בצורה הרבה הרבה יותר בוגרת משני החבר'ה האלה. אז קודם כל אני מבקשת מכם, שרים נכבדים, להתעורר ולהתבגר. יש לכם מדינה לנהל. אז תעזבו רגע את האגו בצד ותתעסקו בדברים החשובים באמת. עכשיו, אני לא באתי לדבר על פוליטיקה, אני מטפלת זוגית. באתי לדבר על הזוגיות ועל המבוגר האחראי בזוגיות. וכמו שאתם יודעים, גם אני פוגשת לא מעט מקרים של זוגות שמתלהמים ביניהם וכועסים אחד על השני, ומכניסים אחד לשני, ואגו, ולהיות צודקים, ולעשות הצגות בפני הילדים. עכשיו, תחשבו על הילדים שמסתכלים מלמטה, אומרים לעצמם, אלה המבוגרים האחראים? אלה אמורים לדאוג לי? מה קורה פה בדבר הזה? לכן אני מציעה לכם, גם לכם, זוגות יקרים, תתבגרו. תנסו להסתכל רגע מהזווית של הילד שלכם, שמחפש מבוגר או שני מבוגרים אחראים. אז לטיפים נוספים, אני מזמינה אתכם להיכנס פה לאתר, או ללחוץ על הקישור שיש למטה, תקבלו ממני עוד שפע טיפים, ותובנות וסרטוני וידאו, כי המטרה שלי, בתכלס, אחרי קצת הקיצות הקטנות, שתהיה לכם זוגיות טובה ונפלאה ועתיד טוב. ולא לשכוח את הטיפים שלי. ביי, להתראות.